שריון נח ונטרון, אפילו השתקנים במנזר חייבים לדבר. וכשהשמש בגבעון דום והירח בעמק הילון, כוכבים זורחים בשמי נפשו. פרח קיבוצי רב עונתי גדל ופורח בגינה הקהילתית. נחשון זה בית, מונים פעם בית. זכות של חלום ומציאות. וכששושנה מציירת, אתה מבין שמימין ומשמאל רק מכחול וחול. אם אני מציירת לעצמי, אז אני יכולה להתחיל רק עם כתם, עם תנועה אחת של המכחול. היא צובעת חיים שלמים בסטודיו אחד. אבנר ממתין לשב בתחנה. ידעתי שאי אפשר לסמוך על אגד. יואב לא מוותר. מה אתם רוצים ממני? סותמים כאן פיות. ערב טוב נחשון. שש קבוצות שונות בקהילה. למד וחקר מהי רוח הקהילה פעם, במשך השנים והיום. על בסיס ההיכרות האישית והשיחות נכתב חומר המחזה. נפגשנו עם במאים, וכמו בפגישה עיוורת היינו צריכים לבחור את הבמאי המתאים לנו ביותר. חיים של רצונות ותקוות. פרק חיים נחשוני המלא שבעתיים בהוויה היוצאת ממשלט 200. חתו אז נוגעת להמשיך קדימה, ללמוד ולדעת. לעצמנו המשך צמיחה, הצלחה וברכה, נקדם את פני הבאים בשערינו במאור פנים, ונמשיך לגדל את ילדינו לכיבוד הזולת, להכרה בערך עצמם, לאהבת קיבוצם, ארצם, עמם ושאר באי עולם. אם אתה יכול לעזוב את הקיבוץ, אבל הקיבוץ לא עוזב אותך. תראו איך גלגל מסתובב. עכשיו הילדים שלי נרשמו לפרויקט החמניות ורוצים לחזור לגור במקום שאני נולדתי. לשמחתי הרבה ולשמחה הכפולה של אמא שלנו. שלי, מה זה אני אוהבת נחשון, זה הבית שלי. נחשון, כולם בגלל שובל עולם. נחשון, יהיה עוד מאוד טוב. משנת 200. צמחנו שניים. יאיר, תחזק. נחשון, כמו שיר חדש, עם שיר הלב נחשון. להשאיר אותו בכוח, לזייף נחשון. נחשון כמו שיר חדש שמתנגן. זה מקום שמרתק. מי שלא חי באשליות, פחר מרצון לחיות. 170 שנה, אבל נראה כמו בראשונה. כאן ביתים. זאת משפחתי. מכל כיוון נאמר בגדול, נחשון זה הבית שאומר את הכל. זה האור התחום. נחשון כמו שיר חדש שמתנגן. מישהו? הלו? בן אדם? חתול? כלב? אוקיי, כלב יש. מי את? מי אתם? אני אדר, וזאת אחותי נוי שמאוד מעצבנת אותי. מי שמדבר? אדר, כדאי מאוד שתצא נעדה בעיני אחותך. ואת נוי, ני כבוד לבוי. את אישה מצחיקה. נכון, איך ידעת? בגלל המפתח, זה בגלל שהייתי במאות ארצות. איך קוראים לך? קוראים לי דנית הסקרנית. דנית הסקרנית? מצחיק. מאיזה קיבוץ את? קיבוץ? אני לא מקיבוץ. אני לא גרה בשום מקום. אני לא שייכת לשום מקום. אני דנית
ואני נודדת ממקום למקום. אני רק מסתכלת, בוחנת, חוקרת. חוקרת? מה עושה חוקרת? הנה, תקשיבו! חוקרת יסודית? מה קורה נוי? מי זאת האישה הזאת? אתם לא זוכרים אותי? לנמרים יש זיכרון קצר, אבל חשבון ארוך. חברה, תושבת, מהרחבה, היא בטח מנהלת הקהילה החדשה. מה פתאום? נראית לי מורה לגיאוגרפיה, משעממת כזאת. נוילה, בואי, הכנו לך את העוגה שאת אוהבת. ולך, הדר, הרכבתי את הפאזל הגדול בחיי. מי זאת הליצנית הזאת? מה היא מחפשת כאן? נורא מזכירה לי מישהי מהגרעין שלי. ששמת עליה עין. ג'ונגל? אנחנו נראים לך קופים? או ג'ירפות? לא, תבינו, אני... לא, נו באמת, את בטח חושבת שאנחנו עתיקים כאלה, גרים במערות ויוצאים לצוד דובים? סבתא לה, מי גז? היא ממש מזכירה... מי אתם? מי אנחנו? אנחנו ותיקים. ברור, אתם אזרחים ותיקים? לא, אנחנו הוותיקים. אנחנו הקמנו את המקום הזה, את קיבוץ נחשון. בראש רמזי סיבה וכבר בולטת קרס. אנחנו ותיקים בני 10 ו-5. 15 שנה עברו כאן חרש חרש. אפשר ואין זה חרש, אפשר זה קצת רועש. ככה שנים חלפו, הותירו זיכרונות, אך בעל הסלעים עובדה עולה ביתנו. ואנו שוב כאלה, בתוך יום יום קטנות, עושים המעשה בלי להתרגש ממנו. אני גזזתי בדיר. דיר? אתה בטח עומד לצון. תכירו, זאת החברה החדשה שלי. נעים מאוד, דנית. הסקרנית. ואחרי יום בגדש, אני מותש. מותשת. מצטערת, זה בגלל המפתח. נניח, למה את חותרת? אז גם הבנים והבנות, כולם שייכים לכולם. כל אחד עם כל אחד, אתם מבינים? לא, כי ככה זה בכמה שפטים שפגשתי באמזונוס. אז אני שואלת. אמא, אני לא מבינה מה היא שואלת. אני חושבת שהיא קצת לא בסדר. זה מזכיר לי מה שראיתי בעדר. היא חושבת שבקיבוץ אין דבר כזה משפחה. שכולם משפחה אחת גדולה. בדיוק, בדיוק. אני חייבת לשום את זה. אבל את טועה. בעניין הזה אנחנו ממש כמו כולם. למשל, אני וטל, זה סיפור אהבה שלא נגמר. על זה תכתבי. תכתבי בפנקס שלך ותספרי לכולם. כי ככה זה התחיל, וכך זה ייגמר, ולא חשוב להגיד, לבקר לא עוזר. אין לך תשובה, לא כך מופר לדעת, גם הקיבוץ האהבה בלתי נמנעת. שאולי קצת בגר, הפך בחופסון, טלנטי לאש, ולאהבה כנחשון. מצאו עצמם השניים, בלילה של רצון, עושים זה לצד זה, ואינו תצא אלון. זה לצד זה, ואינו תצא אלון. והוא כמה מילים, מלמל בלי ביטחון, ויש מיגה קצת, מה שנכון נכון, ואחר כסיפרה, קובצת לאשתון, שמשהו הולך, זה ממקור ראשון.